איך ילד חולה מעיראק מוצא את עצמו מטופל בבית חולים כאן בישראל? שלושה ילדים כאלו הגיעו השבוע לבית חולים וולפסון לניתוחי לב מסובכים. הדאגה לבריאותה מסתבר חוצה גבולות. הכתבה של יעל אודם. המסע של יוסוף הקטן, רק בין 5 חודשים ממחלת לב קשה לבית החולים וולפסון בחולון, החל ביום שבת האחרון בעיראק. ארגון הומניטרי עיראקי העלה את יוסוף, יסמה וקבר שגם הן חולות לב עם אמאותיהם על המטוס לירדן. 3 ימים המתינו שם לויזה, וכל הזמן הזה החום קשה מאוד ויוסוף במצוקה. היי יוסוף, ברוך הבא לישראל. נכנסו 3 ילדים מעיראק, אחד מהם נראה לנו חשוד, כלומר ממש כחול סלש שחור, לא נשם טוב, אז הכנסו אותו מיד לטיפול נמרץ. הלב עוד עבד, אבל המספר הוא 0, ועשה טובה עליה ל3, ועכשיו הוא כבר, תודה לאל, 81. He's so much better. Remember, his oxygen was like 3, now it's 82, so it's like 3. Much, much better. Alhamdulillah. Yusuf, Nakosha, she a bit of peace. Then did that peace, the copy people oxygen. And did that is Lamadawa. אנחנו כיהודים נעשה את הכל כדי להציל ילדים באשר הם, ואני חושב שזה באמת ההבדל העצום שאנחנו יכולים לראות בין לבין אחרים. אני מאוד שמח שאנחנו חלק מזה. עמותת הצל ליבו של ילד שמתאמת ניתוחים מצילי חיים לילדים ממדינות מתפתחות דאגה להצלתם של 3 הלבבות הרכים האלו. בעשור האחרון מתברר הגיעו 180 ילדים רק מעיראק לניתוחים בישראל, סיוע לאנשים ממדינות אויב שאינו מובן מאליו.